ורגע לפני, גבירותיי ורבותיי, שנקמבק כאן את השיר שלה, רגע לפני, רגע של שיחה אישית עם הזמרת, עדנה לב. אהלן. אהלן. רגע לפני, הצמד הקלאסי, נורית הירש. ואהוד מנו. ועדנה לב. אנחנו הולכים להוכיח שה-70s לעולם לא ימותו. זה היה בצבא. כן? הסולו האחרון שלי, כן. לא לספור שנים, אבל את השנים של הבת, נטלי אפשר? בת כמה? נטלי. נטלי. ופה החלט. היא חיילת עכשיו. וואלה, נטלי. כן, 19. תראה, כמה שהיא לא בוגרת, היא נולדה הרבה... סליחה. כן. אתה לא שם לב משהו מוזר שאני לובשת. אני זו החוצה שלך, מני. מה זאת אומרת? אני אסביר לכם. הבאתי 3 ג'ינסים בשביל להחליט איזה מהם הכי מרזה. החולצה הייתה אחת. שהיה ברור, זו החולצה שאני באה. כשהגעתי פה בדרך, שער, ממה, ראיתי שהקולב נשאר בבית. טיפנתי בהיסטריה גם לרחלי השובטי תשתבי. פתאום יש פה חולצות של מני. הוא לא יודע, הוא לא יודע בכלל מה נעשה אותו. לא, אני זוכר פעם לבשתי את זה. אז מה, אתה לא רואה שזה טיפה רחב או משהו? לא, אני התפלטתי עם קטן או משהו. בבקשה, זה נקרא ככה על המקום. זה לתוכניות חגיגיות, רק עם הניבה. יפה, כן, בדיוק, שיפרתי. עכשיו אתה יכול להמשיך. נטלי. לא, אני רק חשבתי על זה שנטלי נולדה לפחות 10 שנים אחרי שרגע לפני צעד בראש מצעד הפזמון. נכון. מה היא אמרה על השיר? אמא השתגעה, התחרפנה, מה? לא, דווקא היא בשבילי מדע טוב. היא והחברות, כמובן, החברות. מה הם אומרים, כן. אז הם שמעו את זה פעם ראשונה, אז הם לא יודעים את מילה שלאגר. לא? לא. להיט, היא אמרת שלאגר. אז היא אמרה לי, זה יופי של שיר, זה יכול להיות להיט, וגם החברות שלה. זאת אומרת, כן, זה היה שלאגר גדול בצבא, מה זה שלאגר? אבל הם שמעו את זה כשיר חדש, ואז... להיט זו מילה שרבקלה המציאה, רבקלה מיכאל המציאה את להיט, את יודעת? כן, לא. זה חידוש לשוני של רבקלה. אז לא, אז אני אומרת, אם ככה, אולי כדאי לחדש אותו, וזה יצא טוב. נטלי גם לא יודעת, וגם לא החברות שלה, שאימא שלה, הרבה לפני שהן נולדו, הייתה כוכבת של פסטיבלי הזמר המזרחי. כן. קודם כל, כל הפסטיבלים... לא, אבל המזרחי. אבל, כן. שלושה מהם, ובשלושה זכיתי, פרחים פרחים, בכלל בעצובה. כן. סליחה. כן. משהו בלי כוכב, שתי אחיות, שזה ההמנון הלאומי היום. לא, שתי אחיות, מה זה אם... אני רוצה שנראה את שתי אחיות. אה, אתה מראה את זה? כן. עם השמלה הסגולה? אה, אין צבע, זה שחור לבן. אין צבע. השמלה שאתם רואים, לא, עם החצאית במדרגות. אה, כן, לא בסדר. לא, זה לא יומן. על הצבע נדבר אחר. תעזבו את הצבע, תסתכלו על האורך. אגב, הצלקת הזאת, עד היום. זאת אומרת, את יכולה... בגיל שנה. בגיל שנה. את יכולה להגיד לכולם, שמי שאומר לך היום, הצלקת הזאת זה לא מניתוח של פייסליפט או... אין צעקות פה מפייסליפט. לא, אני לא מבין בזה. גם אני לא. קודם דברתי על ניתוח הזה, וגם אמרו לי שזה לא לעניין. עכשיו... אמרו לך, כן. עכשיו... איתי אתה יכול לדבר על חופשי. חופשי? אין בעיה. לא, זה שאת נראית כמעט כמו אז, ההבדל בין אז להיום זה רק הצבע. תודה. אז זה היה שחור לבן. מה אתה יודע? זה לא בגללך, זה הגנטיקה, אצלך כולם במשפחה, לא? טוב, מני מכיר את ההורים. יחיאלה, שתהיה לבריאה. יחיאלה, שיהיה לנו בריאה. אימא שלה, קוראים לה יחיאלה. היי הבא. וכן. היא עוד רוקדת. היא שורשית מכפר חזקאל, זה מה קורה, זה רק גנטי. כל אחד שואל אותי, למשל... יושבת שכה מזרחית. כל החיים את אותו משקל. אמרתי, כן, לא יודעת, היא הכל. על הרצפה זוכלת עם הנכדים, היא יושבה מזרחית. יש כבר אנשים שמתו בגיל 100, 3 ספרות בגילאים אצלכם. אני לא רואה, אצלנו זה כנראה... אחד מתל חי ש... לא, הוא התאבד, אמרו לי. אל תכניס את זה, כן, קבור בתל חי. כן. הוא הצליח להתאבד. כן. את נכשלת, כמו שנקרא, את הכבשה השחורה של המשפחה. אה, לפי העיתונות? לפי העיתונות, כן. הם בכלל יודעים, מאוד מדייקים בדרך כלל. תראה, אם אני הולך לפי העיתונות, אז את עכשיו בתקופה מאוד טובה. יש לך תוכנית רדיו. כן.
שרצה ב... סליחה, זה חשוב מאוד, 103 FM, וזה כבר, זה לא דבר חדש, זה כמעט שלוש שנים שאני עושה את זה. והשיר הזה משהו... עורכת ומפיקה ומגישה. בתשע בבוקר, שירי אהבה ישראלית עברית. והשיר הזה משודר ברדיו ללא הפסק, וזה אחרי תקופה קשה שהייתה. כן, הייתה לי שנה לא טובה, כמו שאומרים. קודם כל, כמו שאתה יודע, לכולנו, בין הוא מאומן ובין הוא גם לא, לכולנו יש זמנים טובים וזמנים פחות טובים. ולפעמים זה קורה, משפיע יותר, לפעמים, עד שבאמת אתה כבר, איך אומרים, מתעייף מה... מה היה הרגע שאמרת שאצלי הקושי הוא לא רק מקצועי, אלא גם קליני? אני צריכה עזרה. אני חושבת שזה... היום זה כבר מדברים על זה פתוח, זה לגיטימי, שמרגישים שפתאום שאני, מה שנקרא, איבדתי שליטה. מה זאת אומרת שליטה? שאפילו, נעת מה, לא יכולתי להגיד, בשביל הילדה שלי להתאמץ, שזה הדבר היקר לי בחיים. דיברו על זה גם, אני חושבת, כתבה על זה את הספר, משמע, טלפנתי אליה גם אז, אלונה, כי היא מחיתה, בזמנו, וכן, העניין שזה כמו מחלה, כמו סכרת. תודה לי. אז יש לזה פשוט כדורים, וזה עובר. אבל נכון שצריך זבנג חדש, לחזק לפעמים שזה יקרה, אבל עזוב, זה היה. אנחנו הלאה. אנחנו זורמים. אבל עדנה, זה נורא אמיץ שאת מוציאה את הדיכאון מהארון. אני לא חושבת שזה אמיץ. את יודעת, בזמנו, סליחה, שגרתי בארצות הברית כמה שנים, אני הייתי בשוק כשאשתו של הנשיא, של פורד, אשת הנשיא, קבל עם ועדה, עוד איתה שהיא אלכוהוליסטית. זה היה אמיץ. אשת הנשיא, גם היא קיבלה תמיכה... לא, למה את נתלית באילנות כאלה גבוהים? יש לך קריירה, יש לך תורנית רדיו, יש לך שיר חדש פורץ רדיו. פתאום תגידי, אני על כדורים שמוציאים אותי מהדיכאון. אז יש בזה אומץ. מצד אחד זה חשוב... אולי כאנשים פחות... כן. כי את מעודדת אנשים אחרים. אני חושבת שזה חובה. שלעומת הזכרת סוכרת, או נגיד אסתמה, או מחלות שצריכות טיפול יומיומי. דיכאון זו מחלה. בגלל הכדורים את קמה בבוקר, נכון. מקליטה, משדרת, נכון? כן, לקחת כדור, כן. אין תוכנית, אין שיר. לא, זה לא על הרגע, זה שלושה שבועות, זאת אומרת, היום לא, לקחת לא כדור? כמו סם. לא, זה לא ימי, זה לא כמו סם, זה לוקחים פעם ב... אתה מבין? זה לא כמו סקרת שעל המקום אתה צריך להזריק. זה קצת יותר... פעם בשבוע, זה לא משנה. פעם בשבוע? כן. ואחר כך, לא, אחר כך אפשר להפסיק עם זה גם, בסדר. אל תפסיקי. אני יודעת, זה דבר ידוע. אל תפסיקי. אל תפסיקי. אל תפסיקי. הוא איך הוא מת לעשות מזה טרגדיה. אל תפסיקי. איך החולצה? אל תפסיקי, כי אני רוצה אותך על הבמה. תודה. לא רגע אחרי, רגע לפני. איזה לב. שסוגרים את הדלת ואין בחוף אנשים רגע לפני שהשמש צוללת בים של בתים וכבישים רגע לפני אתה איתי ושוב מבטך בי נוגע ולו רק ניתן במבטי למשוך ולמשוך את הרגע רגע לפני
בראבו! המעבד גלבי. עדנה לב. רגע אחרי, רגע לפני, עדנה לב, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. אנחנו...